קורה חברים, פה זה המל תעופה של פלורידה, אז אחרי זה 15 שעות של טיסות, כיף ככה להסתובב פה לדבר בעברית שאף אחד לא מבין אותך, כולם פה מדברים באנגלית, אופוריה כזאת מוזר, אבל הולך להיות פצצה, אז אני אעדכן אתכם בהמשך. מה קורה חברים? אז אנחנו ככה בבוקה רטון עוד מעט בדרך להרשמה של הסדנה של טוני רובינס. הכרתי פה חבר. Do you want to say something? Oh, okay. Because I met my dog, he's a nice guy here. So I'm just driving to go to Boca Raton Hotel. Yeah. See, I'm a nice driver for him this morning, you know, nice to get him here. But yeah, I'm great very guy. Happy with him, you know. But you drive about 35 minutes, 31 minutes from the airport to go to the Boca Raton. Okay, nice guy. Thank you. כי יש פה אחלה של אנשים, אנשים באמת מצוינים, כולם חייכנים פה מאוד שמחים וכיף לראות את זה. אז אנחנו נמשיך להתעדכן, כשאני אגיע לשם אני אעשה עוד איזשהו וידאו, קצת יראה לכם את המקום, יכולים גם לראות. For a sec I even gave up believing and praying. I even done the legal stuff and was leading the strain. They say the money is the root of the... חברים, איזה מדהים פה, אתם חייבים לראות. המקום הזה פשוט נראה מדהים, בדיוק כמו בסרטונים. אחד החלומות שלי זה היה באמת להגיע לכאן, והנה אני מתחיל להגשים את זה מחר, זה מתחיל, מחר אני הולך לפגוש את טוני רובינס, אני אתקן אתכם. תהנו בינתיים מהנוף היפה הזה. אז ככה מסתובב לי קצת במהלך היום עד שיתחיל הסמינר מחר, ומה בחור כמוני יכול לחפש? בוא נחשוב, חדר כושר. אז אני קצת עושה סיבוב פה, מחפש לי איזה חדר כושר שאני יכול ככה להיכנס ולהתאמן בו, כי לא משנה איפה אנחנו נמצאים בעולם, אנחנו נמצא מקום להתאמן, וגם אם לא נמצא אז נעשה בחדר. אז אנחנו ממשיכים, תראו איזה קטע, יש להם פה מלא משקאות אנרגיה, פקות חלבון, מה עוד יש להם פה? יש להם קווסט ברים, שזה כזה, קווסט ברים זה אחלה של חטיף חלבון, הרבה סיבים תזונתיים, ממש טעים. 2-5 דולר, בואו נראה מה עוד יש להם פה. טמפונים? לא, אנחנו לא צריכים טמפונים. בתכלס יש פה הרבה ג'אנק פוד, אז זה לא משהו שאנחנו רוצים. אז תמיד אומרים לי, חכה, אם אתה תטוס לאמריקה, יש רק ג'אנק פוד, אתה לא יכול לאכול בריא שם. אז אני אומר, זה הכל עניין של סטנדרטים ומה אתה באמת רגיל להרגיל את עצמך. כי אם אתה מחויב ויש לך הרגלים טובים של אכילה בריאה, אז אתה תמצא כמובן את המאכלים הטובים לך. אז אתה הולך לסופר, איזשהו מיני מרקט קרוב, ופשוט עושה בחירות נכונות. אז בואו תראו קצת מה אני קניתי. אז היו, כמובן שפירות זה אחד הדברים הכי טובים, אז בננות כמובן זה מצוין. הצטיידתי גם באבקת חלבון של הרבלייף, ריבילדס, שזה ממש מצוין. יש לנו גם קוואקר, שיבולת שועל, שזה להכנה מהירה, שזה די גם זול יחסית במחיר. מה עוד יש לנו? יש לנו קוטג' שיז של 1% בערך ל-100 גרם, משהו כזה. זה, יש להם פה קופסאות גדולות יחסית של איזה 450 גרם. בואו תראו. משהו כזה. אחלה, דווקא די מזכיר את הקוטג' של שטראוס, למרות שאני מעדיף תנובה. קצת ירק, יחסית הירקות שלהם די זולים, אז קצת ירוק, ירוק זה תמיד טוב. מה עוד יש לנו פה? היה קצת מבצעים על קווסטים, אז לקחתי לי איזה כמה קווסט ברים, שזה אחלה מקור לחלבון. יש בו הרבה סיבים, וזה מצוין, כמובן בסמינרים ודברים כאלה שאין לך זמן לאכול, אז זה קצת גורם לקיבה שלך לא להיות רעבה. מה עוד? זהו, כעיקרון, לבינתיים לפחות. אז תמיד תהיו חכמים, לא משנה איפה אתם נמצאים בעולם, בין אם אתם עכשיו באיזה טיול או לא משנה מה, תמיד תעשו בחירות נכונות עם האוכל שלכם. כי ככל שאתם באמת לא רק תתרגלו לאכול בריא יותר, אלא באמת תבינו את החשיבות של אכילה בריאה יותר כאורח חיים, אז אתם תמיד תמצאו, כי אם לא אתם תמיד תמצאו תירוץ לאכול ג'אנק פוד ותגידו לא היה לי בקרבת מקום או לא יודע מה. אז ההרגלים שלכם
זה מה שיהפוך אתכם באמת, את אורח החיים שלכם להיות בהרבה יותר טוב ובריא יותר, וכמובן חטוב יותר. אז שיהיה המשך יום מצוין, חברים. חזרתי עכשיו מאימון אצל בחור ישראלי שאני הכרתי, אז בדרך אסף אותי נהג מונית אפרו-אמריקאי כזה, ודיברנו קצת, ואמרתי לו כאילו מה אני עושה ולמה באתי לכאן, ודיברנו קצת על טוני רובינס והכל, ובחור היה, הוא פשוט פתאום נידע מכל הסיפור, והוא התחיל להגיד לי אל תוותר ותלך עם החלום שלך כל הכוח, ואתה פשוט בן אדם מדהים ואתה חייב ותמשיך ואתה יכול לעשות את זה, ואני הולך לספר לבן שלי עליך, ופשוט מדהים לראות כמה אנחנו יכולים להשפיע על בן אדם ברגע שפתאום אתה מדבר עם מישהו שאתה לא מכיר, וברגע שאתה מדבר על החלומות שלך ועל הדברים, זה פתאום מהיר בו גם משהו, כי אני באמת מאמין שבכולנו יש את זה, בכולנו יש את הרעב הזה שאנחנו יודעים שאנחנו רוצים עוד, אבל אנחנו לא נותנים למקום הזה באמת לצאת. אנחנו מפחדים לתת לו במה, אנחנו מפחדים להוציא אותו החוצה, לתת לו באמת להוביל אותנו בחיים. כי יש לנו את זה, יש בכולנו את הדבר הזה בפנים שאנחנו מאוד רוצים לעשות, אבל אנחנו תמיד עוצרים. עוצרים או שאנחנו מנסים, ואז אנחנו עוצרים ואומרים הנה ניסיתי ונכשלתי. ובדרך כלל רוב האנשים ינסו פעם, פעמיים, שלוש גג, ואז יפסיקו את מה שהם רוצים לעשות. אבל אני אומר, כל עוד יש אוויר בקנה הנשימה, כל עוד אתה מונע ממשהו שגדול מרק לרצות את עצמך, ואתה באמת יש לך חזון מאוד ברור למה אתה רוצה לעשות את זה, אז אתה לא תעצור. ועצם זה שאני מדבר נגיד עם בן אדם שאני לא מכיר, ממדינה זרה, בשפה אחרת, וזה מצליח להשפיע עליו, הוא ככה מדבר איתי ומסתכל לי בעיניים, ואתה באמת מרגיש אותו כמה שהוא באמת כאילו מרגיש אותך, מרגיש את הסיפור שלך, וזה באמת מה שעושה את זה. זה כאילו הקטע הזה שאתה יודע שמה שאתה עושה זה לא רק בשביל עצמך, זה שאתה גורם לעוד אנשים להתפתח איתך, שאתה גורם לעוד אנשים להיות יותר טובים, להעצים את עצמם, לגרום לאנשים באמת להעיר את זה, את הדחף הזה, להעיר פתאום איזשהו משהו שהיה קצת רדום הרבה זמן, ופתאום הוא פתאום מתעורר חזרה לחיים. וזה מה שאני רוצה לעשות, זה עיקר המטרה שלי, להעיר את זה אצל אנשים, כי זה התעורר אצלי, ומאז שזה התעורר אצלי אני מורעל ואני אובססיבי, ואני רוצה שעוד אנשים יתעוררו. אז מחר בבוקר טוני רובינס Day to his Destiny, זה מתחיל. אין מילים לתאר כמה אני מתרגש, כמה חיכיתי לרגע הזה. הולך להיות מדהים. לילה טוב. וואי, יצא לי בלילה טוב. רגע. לילה טוב, אבל תשכחו לחייך.